אלו? היי מאמי. מעניינים. בסדר, יש לי משהו להגיד לך. טוב, חכי רגע. כן, מתק. רק רציתי להגיד לך שאני אוהבת אותך בובי שפובי. מומי, אני גם אוהב אותך. גם אני אותך התגעגעתי אליך בובי. התגעגעתי לבולבול שלי גם, אני פה לבד ואני רוצה לראות אותו כל הזמן. גם אני רוצה לראות אותך פוקי שפוקי. אני פה מתגעגע ורוצה נונו להיות עם בובי שלי, שלי. אני אוהבת אותך. היא חמודית שלי, נשיקית, מתמוצית, פטפוטית, פוט רוצית. ממי, אני אחזור אלייך. טוב, אני אוהבת אותך פוקי שפוקי. גם אני. ביי.